תגידי, בת כמה אני נראית לך? בואי אני אספר סיפור הזוי שקרה לי. אז הייתה לי לקוחה שהיא קנתה גם פינת אוכל וגם שולחן סלון, והיא קנתה אותה מעץ. עכשיו זה ידוע וזה גם מוסבר לה שעץ רגיש למים. זאת אומרת, אם שופכים מים על השולחן, העץ יתנפח. ואז באמת זה מה שהיא עשתה, היא נשפך לה כנראה והעץ יתנפח. בהתחלה אמרנו לה, זה עץ, זה רגיש למים, אין על זה אחריות, השולחן יתנפח, זה גם כתוב אצלנו בתקנון, והיא לא קיבלה את זה יפה. עכשיו, אני באמת חשוב לי השירות והאיכות של המוצרים, אז אמרנו לה, אין בעיה, אני אחליף לך את הפלטות לחדשות. ואז המוביל הגיע אליה, וזה מוביל פנימי שלנו שהוא עובד איתנו בחברה, והוא מתקשר ואומר לי, אווה, היא באה עם כוס מים והיא שופכת בכוונה על השולחן סלון, לראות אם זה מתנפח שוב. אז אני הסברתי לה, השולחן הוא לא יהיה עמיד במים כי זה עץ, והיא פשוט הפילה הכל על זה שאני צעירה ואני לא מקצועית ואני לא אחראית, וזה פשוט הטריף אותי כי לא הבנתי איך, אני גם עושה לה חדש, אני מעבר לשירות, ובסוף את אמרת לי שאני לא מקצועית ואת באה ועושה בכוונה ושופכת עוד מים. אמרתי לה, יקירה, מתנצלת, זה כל מה שאני יכולה לעזור לך. אז זה ככה היה טיפה מקרה שהוא קצת זעזע אותי, אבל אני בטוחה ויודעת שיש לי מלא לקוחות שסומכים עליי ובטוחים בי, למרות הגיל שלי, יש לי את כל הידע שבעולם לתת לכם ולספק לכם את המוצרים הכי איכותיים שיש. ואני בת 21.